ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. אנחנו הדור הבא, אנחנו צריכים כאילו להראות שאנחנו פה. זה לא שאני איזו ילדה שפעם אחת הגיעה למעל וסתם ככה באה ודיברה. אני באה למעל בערך כל יום, אני עוזרת כמה שאני יכולה, אני מחלקת פליירים בקניונים, מה שאני יכולה אני עושה. צדק חברתי זה שלכולם יהיה חינוך ובחינם. זה מרגש כאילו לראות 30,000 איש מקשיבים למה שאני אומרת. עם סך הכל ילדה. אבל אני יודעת גם מה באמת חשוב. אבל אם אתה בקשר, מדבר איתי בקשר להפגנה של הנוער, אז זה ברחוב השלושה. לא, על השלטה כל פעם. נתחיל חוזרים מה? אתה יודע. זה שלטים? כן, כן. לא, לא עכשיו. שלא, עכשיו אנחנו נבן את הנוער. היא חברה שלי בפייסבוק. תאר, מה קורה? סתם! רואי נסתם! אני גם, ראינו גם אני כל כך גאה בכם. הנה. אתה לא יודע פועל שלנו. הנה, אבל איפה השלטים? הנה. בוא, הנה. לך! אם תחתמת. והנה, זה השיר שאנחנו הכי דוגלים בו. מה אמרת רגע? זה לא שיר. וזה השיר שאנחנו הכי אוהבים. תכין לי עוד שלטים, ואז תתלונן לי על זה. וואי. נו, זה חבר. וואי, זה מדהים. גם ערבים את המשפט הזה צריך לעשות לו מיליון שלטים כאלה. באמת? אם אנחנו העתיד, למה לא... הנה, רשום גם עלינו. עליי ועלו. תראי, זה הכי טוב שלנו, אחד הטובים. זה גגל גדול. ברוכים הבאים לבית הספר של המערכת. וואו. והנה, רשמו לנו כאן בעיתון, ורשמו לנו גם מחר, דיברתי איתו. 400 פליירים קטנים, ואז לחלק אותם. חשבנו עולה לנו לעשות בערך 200 פליירים בגודל... A2 זה ככה, נכון? בגודל כזה. עשיתם לנו בפעם הקודמת. A5, הגודל. כמה זה? כמה אתם עושים? 200. נגיד 400. 200. 200. בואו נגיד לכם. 119? כמה 400? 19 שקל. 200? 19 שקל, תגידי רגע שוב. את כל הפרטים, אנחנו עכשיו, יש לנו 200, אני עכשיו הולכת לכל בן אדם, דוחפת לו ליד. אין דיור, אין פרנסה להפיל את הממשלה, נראה לך חינוך חינם לכולם. צריך משפט כמו עם דורש צדק חברתי, צריך לחדד את זה שהנוער. היהודים והערבים מסרבים להיות טובים ליהודים. נו, למה זה לא נותן לי את זה? מי זה? דן הזה? הנה. רגע, חכו לי! רק שינצחו את המערכת, שלא יסבלו כמונו. אוקיי, בהשלה. צריך להתארגן יום הבא. מי? אמא שלי. איזה לחץ! עוד מעט בא! מד"א צריך להודיע להם מראש. אני אמרתי לכם שתכינו רשימה של כל הדברים שצריכים. עכשיו אני אתקשר להם באוטו, בואי, מהר. הכל! יאללה, ביי. טוב! הם חונים שמה למען השם, ביי כבר, מה? לשרוף? טוב, ביי. לשרוף את זה משרד החינוך? לא. מה רשום לך שם? הפגנה. בואי תראי מה רשום לא, לך אני שם. רוצה לשרוף. משהו עם לשרוף. תעשה הפגנה בשביל לשרוף. אנחנו ילדים. זה ממש מבוגר. יאללה, אנחנו הולכים עכשיו למשרד החינוך. מה אתה רוצה? אופק כבר חסים את הצ'גווארה? אופק לבדוק איפה זה משרד החינוך. אני עוד רגע חוזר! Alla
מפגינים על מה? נגד מערכת החינוך השוקעת פה בארץ. וזה חשוב, אז ככה צריך להיות כל בית ספר, שתשאלי ילד אם הוא אוהב בית ספר, הוא יגיד לך כן, כמו שאני אוהבת בית ספר. זה מה שאתם הולכים להפגין? כן, בבקשה, תתמכי ותביאי חיפה. כן. באת מפה עד מחיפה? כן. זה כלום בשביל לעזור למיליון ילדים פה שמתבאסים ללכת לבית ספר בגלל שהדרך שמלמדים את התלמידים זה לא כיף. אתם רוצים אולי לתרום לנו אולי יואל? לא, הם לא רוצים. אנחנו העתיד, אבל אנחנו לא רואים פה עתיד. אני רוצה שהנוער ייצג את עצמו. ואת חושבת שלנוער יש באמת כוח לשנות או שזה סתם גימיק? זה לא גימיק, הנוער זה כוח מאוד גדול בא לי לבכות. אנשים באים בחמש. איך הם ימצאו אותם בכלל? אמרתי לה מול משרד החינוך, תכירי, משרד החינוך. איפה הם ימצאו את משרד החינוך? משהו לא חוקי? סליחה. הפגנה? זה הפגנה. די. חבר של אמא שלי הוא ראש מרחב איילון. אנחנו עכשיו קצת אנשים, אנחנו צריכים לנגוח בהם עם החוק שלהם. אתה גם לא יכול להגיד. אנחנו עושים הפגנה של ילדים נוער. על המחאה פה. אתם יכולים לבוא לעזור לנו שם? שיהיה כיף בלימודים ושנוכל ללמוד בכיף. כל הסקייטרים לבוא! נמצאים למשטרה! יאללה בואו! כולם בואו! שלא ינסו להיכנס בכוח על משרד החינוך, תעשו את זה כמו שצריך. זה מה שהוא אמר לכם? כן. אני לא תכננתי לחסום. אז זה מה רק אם שאמרתי. באים יותר 500 איש חוסמים כביש. תלוי בנו אם המחאה באמת תדע. אנחנו העתיד של המדינה הזאת, הילדים היה העתיד של המדינה הזאת, ואנחנו לא מקבלים חינוך קר, אנחנו מקבלים חינוך יקר ולא איכותי, והמדינה פשוט צריכה להבין שאנחנו נהיה השוטרים של העתיד, אנחנו נהיה הפוליטיקאים של העתיד, אנחנו נהיה הקצינים של העתיד, אנחנו העתיד של המדינה הזאת, ואם הם לא יתייחסו אלינו ככה, לא תהיה פה מדינה. יאללה, הפגנה! חינוך! חינם! לכולם! חינוך! חינם! לכולם! בישראל ובשטחים צדק חברתי דורשים! בישראל ובשטחים צדק חברתי דורשים! העולים מההתחלה נשנה פה את החברה! העולים מההתחלה נשנה פה את החברה! אין שלום, אין רווחה, להפיל את הממשלה! לא לעוד מלחמה שתגבור את המחאה! התשובה להפרד ומשול, גם הכיבוש חייב ליפול! מהפכה! הנוער דורש צדק חברתי! חינוך! חינם! לכולם! הנוער דורש צדק חברתי! הנוער דורש צדק חברתי! מהחלון קורה פה אסון! הנוער דורש צדק חברתי! מרפסת המדינה קורסת! בוא נתפרע, בוא נעשה שישמעו אותנו! עם הסגן ונהנים ולא אכפת להם ממה שקורה פה! בוא נשתגע, בוא נראה להם שגם אנחנו פה! חינוך! חינם! לכולם! חינוך! חינם! לכולם! צאו מהמרפסת המדינה קורסת! חינוך ציבורי, צדק חברתי! קהילה שהנקטנה! איך זה שהטוב לא מנצח את הרע,
ואיך זה שנהיה פה כמו סדום ועמורה.